שם בית בנובמבר. השאלה הגדולה היא, מה זה בית בנובמבר? השני לנובמבר, מה זה בית? אלא הרצון ליצור חג עברי חדש. מה קרה בעצם בבית בנובמבר? הצהרת בלפור. שר החוץ הבריטי בלפור נותן מכתב לליונל רוטשילד, האח של, שיעביר אותו לויצמן, הצהרת בלפור. רק שנייה, איפוס, מה הצהרת בלפור אומרת בעצם? ממשלת עוד מלכותה רואה בעין יפה. אוקיי, אז בוא נגיד בצורה מאוד פשוטה, מה הצהרת בלפור אומרת? שום דבר. היא לא אומרת כלום. אם ניקח את הוואטסאפ של ההצהרה, ככה את המשפט, ממשלת הוד מלכותו רואה בעין יפה הקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. כפיים. שנייה, בואו נצלול פנימה. ממשלת הוד מלכותו, המלך ג'ורג' החמישי, הכל בסדר. רואה בעין יפה, מה זה אומר? עין יפה. אם תעשו משהו, לא מה... לא ברור. לא נאמר שום דבר על התחייבות. רואה בעין יפה, מה זה אומר? כלום. אוי, זה נורא יפה. כלום. הקמת בית לאומי. מה זה בית לאומי? בית. לא ברור. לעם היהודי. מי הוא יהודי? כן, זה ברור. לך לבייניש במרכז, ולך לדורית בייניש בבית המשפט העליון, תשאל אותם, נראה מה התשובה. אז היה ברור. אז לבלפור היה ברור, אוקיי. לא כל כך ברור. אם ראיתם את גיליון יום עצמאות של מקור ראשון, מוסף שלם בדיוקן על בן גוריון, שכותב מכתב לכמה אישים, אנא בואו ננסה ב-58, בואו ננסה להגדיר מי הוא יהודי. יש על זה מחלוקות, אני, אתם יודעים, אני הסגרתי את עצמי, אבל... לא כולם יסכימו על הכל. רגע, בארץ ישראל, מה הגבולות? או במילים אחרות, ממשלת הוד מלכותו רואה בעין יפה הקמת משהו לא ברור, למישהו לא ברור, במקום לא ברור, כפיים. וגם נתנו לרוטשילד הפחות שפוי. עם הזברות. ליונל רוטשילד נוסע ברחבי לונדון, לונדון או פריז, הוא נוסע עם עגלה רתומה לזברות. יש לו אוסף פוחלצים, טיפוס מעניין. אבל רבותיי, הבריטים אומרים ליהודים תעלו לארץ, אנחנו מקימים לכם משהו, והיהודים יתחילו לעלות לארץ. בהתחלה כמעט ולא, אבל עם השנים מתחילים לעלות בכמויות. בואו נבין, 1917 הבריטים מגיעים לארץ, כמה יהודים יש בכל הארץ? כ-65 אלף יהודים. היום כמעט שכונת רמות בירושלים, זהו. 1948, עזיבת הבריטים, כמה יהודים יש בארץ? מתקרב ל-650 אלף יהודים, זה פי 10 תוך 30 שנה, גלי עלייה. אז יש לי פה יהודים, יש בריטים, יש עוד שחקן בארץ שלא אמרנו. הערבים. ואם אני אהיה פוליטיקלי קורקט, הערבים פחות רואים בעין יפה הקמת בית וכו', והערבים מתחילים לעשות מה שאנחנו נקרא היום פיגועים, אז מאורעות. 1920, הערבים תוקפים. 1921, 29, 36, 39, היהודים כבר עם הגב לקיר, מה קורה? עד שהיהודים, טוב, די, חלאס, מה קורה? מתחיל פה בלגן, יהודים על ערבים, בריטים, כולם על כולם. עד שהבריטים אומרים, פופופופ, תעצרו הכל, פוס משחק. עשיתי לך בלגן. בוא נחליט. מה עושים בארץ הזאת? והבריטים מקימים ועדה. עכשיו, אתם ישראלים, אתם יודעים שאם אני רוצה לקבור משהו, מה אני עושה? ועדה. 5 שנים דיונים, 7 שנים החלטות, אף אחד כבר לא זוכר על מה דיברו. אבל בריטים זה בריטים. והם מקימים ועדה שתוציא החלטת ממשלה שתיקרא הספר... הלבן. הלבן. תודה רבה. למה היא נקראת הספר הלבן? לא דילגת על סן רמו? דילגתי על מלא דברים, אין לנו ברירה, אחרת הסיור יסתיים בשעה 10 מחר. הספר הלבן. הספר הלבן השלישי.
השלישי 1939, מקדונלד, הראשון והשני זרקתי החוץ, ספר ולא מתייחס אליהם. השלישי הוא בעייתי. למה? כי מה הוא אומר בעצם? הספר הלבן אומר שלושה דברים, ועוד רגע נבין את הטריקיות. הוא אומר בחמש שנים הקרובות 75,000 יהודים בלבד יעלו לארץ. למה? פיזית, אין פה מקום ליותר. אין מקום. ערבים אגב, עלייה חופשית. ליהודים אסור לקנות קרקעות בארץ. ערבים? חופשי. עכשיו בוא נשאל, יש פה מושבניקים, קיבוצניקים? יש. שדה אליהו. אז הקיבוצניק יגיד, בסדר, אל תקנה קרקע, תקנה דירה. רק שאם אין לך קרקע, אין לך איפה לבנות דירה. והסעיף הבעייתי ביותר, בעוד חמש שנים, נבדוק מה יש כאן בארץ יותר, ערבים או יהודים, וזאת המדינה היחידה שתקום. בעצם מכת מוות לרעיון המדינה היהודית, והיהודים כן מתחילים הפגנות, בוז לספר הלבן, עלייה חופשית, מדינה עברית. ואתם מכירים את הרב הרצוג, נכון? מה הוא עושה לספר הלבן? הרב הרצוג לוקח את הספר הלבן ועומד בבית הכנסת ישורון מול כולם ואומר משפט אחד: עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל. ומול כל הקהל הוא תופס את הספר הלבן וקורע אותו. טדאם, דף. רבותיי, אני רוצה להראות לכם את העיתון. אני מניח שאתם קוראים עיתונים. העיתון של הספר הלבן, אני אתנצל מראש, לא מקור ראשון, גם לא בשבע, ואפילו לא עולם קטן. איזה עיתון? הארץ. עיתון הארץ. כותרת ראשית, הוצא החוק המצמצם זכות היהודים לקנות קרקעות. כותרת עליונה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך עד עולם. זה עיתון הארץ. עיתון שהוקם בשביל המאבק על הארץ, ולכן הוא נקרא עיתון הארץ, לפני שהוא הפך לעיתון דיבת, לא חשוב. חברים, כאן היישוב היהודי בזעם, אבל הבריטים לא אכפת להם, הם משאירים את הספר הלבן. חמש שנים אחר כך, 39, חמש שנים אחר כך, 1944, עוצרים את העלייה. בגין, האצ"ל, יוצאים למרד. אחד בפברואר 1944, מכריזים על מרד בהגנה. סוכנות, בן גוריון אומר, רגע, חכו, שנייה, סבלנות. עוד כמה חודשים בחירות בבריטניה. לפי הסקרים, מן הצמח אומרת שהשמרנים, המפלגה עם הספר הלבן, נופלים. המפלגה השנייה, הלייבור, שהם בעד הרעיון הציוני, הם אמורים לעלות, הם יבטלו את הספר הלבן, הכל טוב, לא צריך להילחם, הכל בסדר, טיפה סבלנות. ומחכים. ובאמת בחירות, בפעם ראשונה ואחרונה בהיסטוריה, הסקרים צדקו. השמרנים נופלים, הלייבור עולים, אבל הנציב העליון אומר, אנחנו נעשה מה שטוב לבריטניה, ולא לאף אחד אחר, ומשאיר את הספר הלבן. בשלב הזה בן גוריון מבין שאין ברירה, והוא חובר לשתי המחתרות האחרות, האצ"ל והלח"י, ושלוש המחתרות מקימות תנועה משותפת, תנועת המרי העברי. התנועה עושה המון המון פעילות, כל ההקדמה הזאת עוד רגע אנחנו נבין למה היא. התנועה עושה המון המון פעולות קטנטנות, אבל הם עושים פעולה אחת גדולה. יש כאן ב-1946 ועדה אנגלו-אמריקאית שהיא נותנת מסקנות מהדיונים. מה המסקנות? להעלות לארץ 100,000 יהודים. וואו, יפה, נכון? הנציב העליון אומר, מקובל עליי, אני בכיף אני אעשה את זה, רק שאין לי כסף לזה. הייתי שמח, אבל אין לי כסף.
היישוב היהודי, תנועת המרי אומרת, אין לך כסף. בוא נראה לך מה זה שאין לך כסף. בלילה שבין ה-16 ל-17, ביוני 1946, יוצאים למבצע ליל הגשרים. מפוצצים 11 גשרים ברחבי הארץ, בעצם עוצרים את כל התחבורה ברחבי הארץ, אין דרכי תעבורה, פגיעה כלכלית קשה. הבריטים לא שותקים. ב-29 ביוני יוצאים למבצע אגתה. אגתה, השבת השחורה. פושטים על כל מרכזי יישוב, יישובים שלמים, במעצר, תופסים נשקים, מסמכים, 3,000 אנשי הגנה נעצרים, ראשי הסוכנות המדינית, שרתוק נאסר. אחד היחידים שלא נאסר? בן גוריון, הוא לא בארץ. מי עוד לא נאסר? משה סנה. משה סנה מקבל התראה של משטאפ בריטי, והוא יודע להסתתר מהר. הוא לא נתפס. אבל בתוך כל הדברים שנתפסים, הבריטים נכנסים למוסדות הלאומיים, אם תרצו, משרדי הסוכנות. משרדי הסוכנות, במילים אחרות, משרדי הממשלה. הסוכנות תהפוך להיות הממשלה, ראש הסוכנות בן גוריון, ראש הממשלה, שם נתפסים עשרות אלפי מסמכים. הבריטים לוקחים ארגזים על ארגזים של מסמכים. אבל הם מוציאים מתוך מכונת הכתיבה של משה שרת 8 מסמכים. הנאום שלו בפני הוועד הפועל, שבנאום הזה הוא אומר, אנחנו נתנו את ההוראה לביצוע ליל הגשרים. אסור, באיסור חמור, שהבריטים יקראו את הנאום הזה. למה? כי אם הם יקראו, הם מקשרים את ראשי הסוכנות לפעולות צבאיות, והם יכולים להכריז על הסוכנות כארגון טרור. להכריז על הסוכנות כארגון טרור זה לפרק אותה, זה אומר אין הנהגה הציונית. אסור לי שהם יקראו את זה. מלבד זאת, הוועדה שמנהלת את כל פעולות תנועת המרי, קוראים לה ועדת איקס. הוועדה יש לה כלל קבוע, כל פעולה בריטית תענה בפעולה באותו סדר גודל. בגין רוצה לבצע פעולה רצינית. איפה? במשרד הביטחון הבריטי. איפה משרד הביטחון הבריטי? המזכירות הראשית נמצאת כאן למעלה. עוד רגע נראה את זה, מלון המלך דוד. ראשי ועדת איקס אומרים לו כל הזמן לא. הוא אומר אין סיכוי שזה יקרה, כי איזה פעולה תהיה בסדר גודל הזה. אחרי השבת השחורה, בן גוריון שולח הודעה למנחם בגין, יש אישור לביצוע צ'יק. מה זה צ'יק? המלון צ'יק. יש אישור לפוצץ את מלון המלך דוד. רבותיי, הוא הולך לפוצץ את מלון המלך דוד, בסוף נהפוך הכל. יאללה בואו. אני לא עושה ספוילרים, תבואו ותגלו. שירותים יש כאן מאחורי המבנה של המזרקה. סגורים? שירותים סגורים? איפוק זה כוח, רבותיי. רק אסובב לכם את הראש לרגע, תגידו שלום למלון המלך דוד. הנה המלון שלנו, החלק הדרומי הקרוב אלינו, זו המזכירות הראשית. ובגין, שנמצא איפה? הוא נמצא כאן ברחביה. איך קוראים לו באותה תקופה? הרב ישראל ססובר, רב חרדי, שעם זקן יפה, כיפה שחורה, כובע, הוא מתחבא כאן ברחביה, הוא מתחבא גם בתל אביב, בתור רב חרדי. אגב, באותה תקופה, אני אגיד לכם ככה, הלוחמים הרבה פעמים את הכינויים שלהם הם הפכו לשם המשפחה, כמו שאתם מכירים את ישראל שייב, שהכינוי שלו היה אלדד, והוא הפך להיות ישראל אלדד. יצחק יזרניצקי, מפקד הלחי, הכינוי שלו היה מיכאל. איך הגיע שמיר?
כי הוא מסתתר מהבריטים בתל אביב ובבני ברק בתור רב חרדי בשם הרב דוב שמיר. והוא ובגין יושבים בירקון בשבע תחנות עם גמרות פתוחות בתחפושת של שני רבנים חרדים ויושבים ומתכננים פעולות של המחתרות. זה שם, ככה עסק. הרב ססובר כאן, הוא קורא ללוחם אצל מתל אביב, בחור בשם ישראל לוי, הכינוי גדעון. הוא אומר לו, תגיע מהר לירושלים, תגיד שאתה חולה בעבודה. גדעון בא לבוס, אומר לו, תקשיב, החום שלי עלה ל-38, אני חושב שאני צריך בידוד, אלכוג'ל ומסכה. הבוס אומר לו, לך הביתה, הכל בסדר, רק אל תתעטש. וגדעון תופס את האוטו ונוסע לירושלים, מגיע לבגין, בגין אומר לו, צא לאסוף מודיעין, מלון המלך דוד. וגדעון מגיע לכאן עם תעודת חשמלאי, עם תיק מזוודת חשמלאי, לתקן תקלה בחשמל. איזה תקלה? אתם כולכם יצאת צדיק. חיים אתגר, לא צריך תקלה בחשמל בשביל לתקן תקלה בחשמל. הוא נכנס פנימה ומסתובב, בודק כניסות, עמודים, יציאות, מעברים. הוא מגלה דבר מאוד מעניין. כאן, באגף הדרומי, בקומת הקרקע, ישנה מסעדה. מסעדה שקוראים לה La Régence. בצרפתית, כנראה המלכותי, כל דובר צרפתית אומר לי משהו אחר, אבל זה הכיוון. מתחת למסעדה, קומה למטה, מינוס אחד, ישנו מטבח, המטבח של המסעדה. בלב המטבח יש עמוד מרכזי שמחזיק את כל האגף. הוא מגלה שבצד השני של המלון, החלק הצפוני, יש כניסת ספקים. מכניסים סחורה למסעדה. עד היום, המסעדה כבר איננה. נסגרה La Régence נסגרה בקורונה ולא נפתחה. יש איזה בר שם היום. לא נפתחה יותר. זה לא כל אחד יודע לראות את הדברים האלה, הוא היה מהנדס? מה, את המסעדה? אני רואה כל מסעדה אפשרית. הוא יודע. מה המקצוע שלו? חשמלאי במקרה הזה. הוא ידע, הוא ראה את הדברים. הוא מגלה שבכניסת ספקים, כל יום ב-10, מגיע רכב עם לחם. בשעה 11, מגיע רכב עם ירקות. בשעה 12, מגיע אוטו גדול וירוק. האוטו נוסע רחוק. בבוקר נוסע, ב-12 הוא שב, מביאו מתנובה קדים של חלב. חלב בקדים גדולים כאלה, יפים. והוא אומר, אופה, זה הכיוון. יום אחר כך, הוא מתקשר ליוסף אבני, אבו ג'ילדה. אומר לו, 6 בערב, תגיע למלון המלך דוד, טוקסידו יפה, תהיה חתיך. הוא מתקשר ליעל וציפורה, שתי לוחמות. אומר להם, 6 בערב בכניסה למלך דוד, שמלות ערב, תגיעו יפות, לג, ג'ל, פוני, פן, עניינים. 6 בערב, הם נכנסים לבילוי במסעדה. והם רוקדים, ויעל יושבת על הבר, שותה, ובריטי מזמין אותה לרקוד. והיא אומרת לו, no, thank you. וגדעון אומר לה, אנחנו צריכים להתערות בעסק, תרקדי איתו. ויעל מסתכלת עליו ואומרת לו, אתה תרקוד עם בריטי. לוחמת אצל, כן, זה לא... והם קמים שניהם לרקוד. שאלו אותה אחר כך לרקוד עם גדעון, לוחם, חתיך, טוקסידו, עניינים? היא אומרת, וואו, אחד הריקודים הנוראים בחיי. למה? כי אנחנו רוקדים, אבל על מה הוא מסתכל? עמודים. כניסות, מעברים, יציאות, עמודים, חלונות, על מה הוא לא מסתכל? על הרגליים, דורך לה. כל הריקוד הוא דורך לי על הרגל, כואב. והם מבינים שיש חיבור בין כניסת הספקים ישירות לתוך המסעדה. התוכנית, עכשיו שימו לב, אני מבקש להאזין בקשב רב, כי זה הולך להיות מורכב. התוכנית שלנו היא שמסעית עם 7 כדי חלב, כל כד חלב 50 קילו חומר נפץ, ביחד 350 קילו, זה הרבה, תיכנס בכניסת הספקים ותייצר שם. ממנה ירדו 7 פורצים,
הפורצים יתארו את המעבר בתוך המלון, ייקחו את כל האנשים מכל החדרים, ירכזו בחדר אחד, מאחוריהם ישנה מונית עם חבלנים. החבלנים הולכים למסעית שנשארה בכניסה, מורידים כל אחד כד חלב, ורצים במעבר שתואר, כולם איתי? בערך? זה היה כן כזה של... לא. רצים במעבר המתואר, שמים את הכדים סביב העמוד המרכזי, מחברים נפצים, ובורחים החוצה. ברגע שכולם יוצאים החוצה, בשני הצדדים של המלון, ישנם רוכלים עם המריצות בוטנים של העיר העתיקה, של הבגלה בגלה, שבפנים נפצים וחזיזים וזיקוקים. ברגע שהחבר'ה יוצאים, הם עושים פה יום עצמאות בשמיים. כמובן, זיקוקים שקטים, לא לפוסט-טראומה, שלא יהיה זה. שם, בקצה השני, שתי לוחמות. ביציאה, הן רואות את החבר'ה יוצאים, הן רצות לחנויות ומתקשרות למלון. מספר טלפון 3345. יש פצצה במלון, תפנו את כולם. יש לכם חצי שעה. טלפון לקונסוליה הצרפתית, שעוד רגע נראה, בצד השני של המלון, יש פצצה במלך דוד, תפתחו את החלונות, שלא יהרסו לכם מהעדף. טלפון למערכת עיתון הפלסטיין פוסט, שהיא יושבת ברחוב הסולל, היום רחוב החבצלת, נגיע, נדבר על העסק שם, תדעו שיש פצצה במלך דוד. זאת התוכנית. כל העסק, מרגע כניסה עד ליציאה, פחות משלוש דקות. המלון כולו מוקף בלמעלה מ-100 חיילים, עם רובים, מקלעים, טלטליות, מכונות יריה, נגמשים, טנקים, בסיס צבאי. נכנסנו, יצאנו במהירות. זוכרים את התוכנית? מסעית כדי חלב, עוצרים בכניסה, מתארים את המעבר בתוך המלון, מאחוריהם חבלנים, לוקחים את הקדים דרך המעבר המתואר לעמוד המרכזי, בורחים החוצה, זיקוקים, טלפונים, פיצוץ. זאת התוכנית. אבל... מה קורה בפועל? בואו תראו. בואו, הליכה של כמעט, כמעט, כמעט. תכנעו להפעיל את זה. אתה מחבר נפצים, לוחץ הפעלה ובורח. אוקיי. זה כאילו השעיה של חצי שעה. אין מטרה... אין מטרה להרוג אנשים. רוצים לפוצץ בניין. וואו, כבר עברה שעה, אנחנו בתחנה הראשונה מתוך 8. שיהיה רצה, כן. מה האמת על זה שהקומה האמצעית פה, הקומה של השבק היה מעשה לכל מי שהיה מתארח פה? יכול להיות, יש בזה אמת. הקומת הגמדים? הקומה, זאת קומת אדמיניסטרציה, כשבנו את שתי הקומות, יש שם, זה עד היום. פשוט מעל המלון היו מלא מלא צינורות ועניינים, כשבנו את שתי הקומות העליונות, אמרו אנחנו לא רוצים לפרק הכל, פשוט סגרו את זה בחצי קומה ובנו מעל. סליחה, מה זה המערך שעכשיו אמרת? עכשיו נגיד על זה מילה, יש גם פה. אנחנו עוצרים כאן. אנחנו נעמוד פה, למי שרוצה, יש פה איזה נקודת ישיבה. אנחנו עוצרים כאן, והראשונים שיתפסו את הכיסא הרוויחו, השאר על הדשא. מה לסחוף? אה, כן, סליחה. שבעה קדים של 50 קילו. זה קשוח. אני לא מקנה בזה. חכה, יש לנו עוד הפתעות. עוד לא סיימנו, עוד לא התחלנו. רבותיי, יש לנו עוד הפתעות, לא לדאוג. שאלו אותי, אנחנו נמצאים כאן בגם בלומשטיין, סליחה, בלומפילד. מי שקלט את הבדיחה העלובה שלי, כאן לידינו שתי מערות קבורה מפוארות ביותר מימי בית שני, סוף בית שני, מערות קבורה מאוד מאוד מפוארות. מי נקבר כאן? אין דילמה שזה האצולה, זה החשובים לפשוטי העם, אני פשוט חופרים בור, זורקים והביתה. החשובים יקברו בתוך מערות. מי כאן? יוסף בן מתתיהו כותב שמשפחת הורדוס, הורדוס עצמו בהרודיון,
המשפחה נקברה ממערב לבריכת הנחשים. בריכת הנחשים מזוהה היום כבריכת הסולטן. ממערב לבריכת הנחשים אנחנו מוצאים כאן מערות מאוד מאוד מפוארות. התיאוריה אומרת שזה, אלו הם מערות משפחת הורדוס. כאן נקברו משפחת הורדוס. את הורדוס אנחנו נעשה בסיור. משהו כזה. אה? איזה בלומפילד? בלומפילד עם הכסף. המקום שייך לכנסייה היוונית. אתם תראו את סמל הטפוס פה מדי פעם על העמודים. זה ביטן השומר, הגנן, כל העסק. אבל אנחנו רוצים להכיר את זה. הנה, עכשיו אנחנו רואים אותו בצורה יפה. אני רק אגיד, שתי הקומות העליונות שאתם רואים, תוספת מאוחרת של מדינת ישראל. המלון מסתיים מתחת לחצי קומה. רואים שתי קומות עליונות? מתחת לזה חצי קומה? קומת הגמדים, מה שמכונה? תמר הירדני טבעה מושג והוא רץ, עד לשם המלון מגיע. רבותיי, מפקד הפעולה, כמו שאמרנו, ישראל לוי, הכינוי גדעון. הסגן שלו, שמו יחיאל, היינריך ריינהולד, הכינוי ינאי, ביחד איתם אהרון אברמוביץ', הכינוי אברהמי, ביחד איתם עוד ארבעה פורצים שאנחנו נשאיר את השם שלהם בצד. החבלנים, המפקד שלהם יוסף אבני, הכינוי אבו ג'ילדה, נגיע אליהם עוד מעט. בתוך תנועת המרי ישנה מחלוקת האם לבצע את הפעולה או לא. אני רק אוסיף, הפעולה הזאת היא קבלן הביצוע הוא האצ"ל, מי היוזם תנועת המרי הגנה אצ"ל לח"י. באותו זמן ההגנה אמורה לפרוץ למחנה בת גלים בחיפה, לקחת משם, להחרים את הנשק שנלקח בשבת השחורה. באותו זמן הלח"י צריך לפוצץ את בניין האחים דוד, כאן על הפינה, קפה ג'ו, הברדק, מי שמכיר, בניין משרדים בריטי, לפוצץ את זה. בהגנה יש מחלוקת בתוך ההגנה. ויצמן, משה סנה, ויצמן אומר רק דיפלומטיה לעצור פעולות צבאיות ועכשיו. משה סנה אומר לא, מיליטנטים לעשות פעולות. ויצמן אומר אם אתם לא מבטלים, אני מתפטר מתפקידי כנשיא הסוכנות ומפרסם ברבים את סיבת ההתפטרות. ההגנה מבטלת את הפעולה של בת גלים. הלחי אמורים להכניס ארגזים עם חומרי נפץ. מי אמור להכניס? לוחם לחי, אני לא בטוח ששמעתם עליו, קוראים לו משה ברזני. אני כן בטוח ששמעתם עליו. הוא אמור להכניס את הארגזים עם חומרי הנפץ. מחלוקת עם האצ"ל מתי לבצע את הפעולה, הלחי מחליטים לבטל, האצ"ל נשאר בעסק. משה סנש קיבל פקודת ביטול, לא רוצה שזה יתבטל. הוא אומר, הוא שולח פתק למנחם בגין ב-19 לשביעי 1946, אנא השהה את הפעולה בימים אחדים. בגין מקבל את מרות תנועת המרי ומשהה את הפעולה בימים אחדים. 20, 21 לחודש, הוא משהה את הפעולה. 22 לחודש, יוצאים לדרך. הרכב עם הפורצים נוסעים, עולים על מונית ברחביה לכיוון התדריך בבית ספר בית אהרון רחוב דוד ילין שכונת זיכרון משה, סליחה ירושלמי פה, זיכרון מוישה, לשם. עכשיו אני אשאל אתכם, אנא, מה הולכים לפוצץ? באגף הדרומי של מלון המרחב. מה? אתה נורמלי? רבותיי, מה הולכים לפוצץ? אף אחד לא יודע מה הפעולה. מידור מוחלט, עוד אוזניים, עוד פיות. אף אחד לא יודע כלום. מה הפעולה? בתדריך מגלים מה הפעולה, ומרגע התדריך אסור לאף אחד לצאת לשום מקום עד הפעולה, שלא ידלוף החוצה. מה הפעולה? לא יודעים. אף אחד לא יודע. בנסיעה ינאי שואל את גדעון, תגיד, מה עושים? מה הפעולה? גדעון אומר לו, לא יודע.
עוד מעט התדריך, נגיע ונגלה. כן, אבל לאן נוסעים? לא יודע. אבל מה אמורים לבצע? אוף, נודניק. לא יודע. תדריך, נגלה. באמצע הנסיעה, ינאי אומר לו, תקשיב, יש לי חברה טובה פה, דבורה שוקי, אני גרה מול בלפור, מול הבית של בנט, אני חייב לשים אצלה רגע מכתב, אני נכנס דקה, המאבטחים של בלפור מכירים אותי, אני אעבור בכיף, אני שם אצלה מכתב חוזר. גדעון אומר לו, מה מכתב? אנחנו בדרך לתדריך, שום דבר, אף אחד לא זז. לא, דקה, אני שם מכתב חוזר. לא, אנחנו בדרך, דקה. יש לך דקה. הם עוצרים פה, בבלפור, ליד בית משפחת שוקן. ינאי... שוקן, זה עיתון הארץ. כן. דבורה. ינאי עולה לדקה, אחרי דקה חוזר, ונוסעים לתדריך, בזיכרון מוישה. שם הם מקבלים הודעה, יוצאים למלך דוד. החבר'ה מתחילים בנסיעה, יוצאים לכיוון מלון המלך דוד. יוצאים לכיוון ינאי היה בוגד. עוד נגלה דברים. כן, יש כעמדה של צה"ל, עמדה של הקו העירוני. אני לא... זה פיקוד. רבותיי, ברוכים הבאים למלון המלך דוד. הנה הוא סוף סוף. אתם יכולים לראות למעלה, אתם רואים את החרכי ירי האלה בקומה הקטנה מתחת לשתי הקומות העליונות, זה קומה אדמיניסטרטיבית שנבנתה כאן בשיפוץ. בימי הקו העירוני היא שימשה עמדה של צה"ל. אנחנו ממש על קו הגבול, אבל אני מוריד אתכם לקומת הקרקע ותגידו שלום למסעדת לריז'אנס. חלון ירוק וילון סגול, מה מסתתר מאחורי חלון ירוק וילון סגול? מיץ פטל, חברים, אף אחד לא תיקן אותי חלון אדום וילון... תריסים ירוקים, יש פה סבא וסבתא שיודעים לתקן. רבותיי, כאן לריז'אנס, בקומה מתחתנו המסעדה, הם יוצאים למלון. עכשיו, הכי מתודי שיש, אנחנו נעמוד כאן ונדבר על הצד השני, ונגיע לצד השני ונדבר על... כן, בדיוק. אבל רבותיי, החבר'ה יוצאים לדרך, לכיוון המלון. הם צריכים להגיע לצד השני, להיכנס בכניסת הספקים שנראה אותה לתאר את המעבר. הם נכנסים פנימה, משאירים את המסעית בכניסה ומתארים את המעבר, עוברים חדר חדר באיומי נשק. גדעון המפקד מחופש לסודני, אחד מעובדי המלון, כל השאר מחופשים לערבים, והם עוברים חדר חדר, דממה כולם. לבוא איתנו, אחד שמוצא הגה, אנחנו יורים בו. וכולם באים איתם. אבל, חדר אחד, דלת אחת, לא ברור למה, הם מדלגים עליה. הדלת הזאת, דלת מעץ, עם חלון. ומאחורי הדלת יושבת מזכירה. המרכזייה של המלון. כאן בשנת 46 אפשר להתקשר לכל מקום בעולם. איפה שיש טלפון כמובן, מאנגליה עד סין, הודו, כל מקום שאתם רוצים. ויושבת שם המזכירה והיא רואה משהו מוזר, מלא ערבים עם נשקים הולכים הלוך חזור, מה קורה כאן? והיא מתקשרת למפקד שלה שיושב למעלה, אל תשכחו כאן מאות חיילים בריטים, המפקד למעלה, מפקד בריטי, תנו לי שם בריטי, ג'ורג' היא מתקשרת אליו ואומרת לו, ג'ורג', הוא אומר, יס, there is, אני לא יודע אנגלית, אז הוא, יש פה ערבים עם נשקים, בוא תבדוק מה קורה, עוד, שומעים? בוא תבדוק מה קורה, וג'ורג' אומר לה, alright, I'm coming darling, וג'ורג' מתחיל לרדת למטה. החבר'ה תיארו את הכל, אבל מישהו חסר, מישהו לא מגיע, מי חסר? הפורצים תיארו הכל, מי חסר? ינאי בפורצים, זה סגן המפקד, מי חסר? איפה החבלנים? החבלנים לא מגיעים. בשלב מסוים, גדעון אומר לי, ינאי, אתה תקרא לאברהמי, זריז את הקדים, אין זמן לחכות.
והם סוחבים את כל הקדים, שלושתם, שבעה קדים, 50 קילו כל קד, זה כבד. הם סוחבים, מסדרים סביב העמוד המרכזי. החברים לא בא בכלל? מה? אין, הם לא פה! אין לנו זמן לבדוק, אנחנו... יש לנו פחות משלוש דקות, כמה זמן אני מברבר, הם כבר בחוץ. שלושה אנשים, שבעה קדים. כן, קשוח. עשיתי את הדרך הזאת לפני שנה, נכנסתי פנימה, היום כבר לא נותנים. זה הרבה. זה כבד. והם מסיימים לשים את הקדים, עכשיו מה צריך? נפצים. כל מי שיתעסק בחומרי נפץ יודע שלא יהיה פיצוץ גדול בלי פיצוץ קטן. חייבים לחבר נפצים? גדעון אומר לי, ינאי, תביא את הנפצים, זריז! וינאי אומר לו את המילים הבאות. איבדתי אותם. איבדתי אותם. מה איבדתי אותם? הם בתוך המלך דוד, מוקפים חיילים בריטים, ג'ורג' מגיע עם החומרי נפץ, מה איבדתי? עכשיו לחפש! והם הולכים לחפש את כל הנפצים, ומוצאים את כולם מוסתרים מאחורי הדלת שיורדת למחסן למרתף. מה הולך כאן? אין זמן לשאול מה הולך כאן, תחבר את הנפצים. הם מחברים את הנפצים, מפעילים, ברגע שהם מסיימים להפעיל, מי מגיע? ג'ורג'. וג'ורג' רואה את ינאי, מתנפל עליו. גדעון מתנפל על ג'ורג', אבל ג'ורג' הוא מפקד בריטי ממוצא אירי, 2/4, המקור מטאור, וברגע שגדעון מתנפל עליו, ג'ורג' עושה את התנועה הבאה, ופשוט מעיף אותו לכל הרוחות. גדעון מבין שאין ברירה, הוא שולף את הנשק, את האקדח, ויורה בג'ורג' שתי יריות. ג'ורג' נופל הרוג, אבל... נורו יריות, ויותר מ-100 חיילים בריטים כאן רצים עם נשקים בהיסטריה למטה. החבר'ה שלנו למטה, מי חסר? איפה החבלנים? הבריטים רצים למטה, החבר'ה שלנו בפנים, איפה החבלנים? בצד השני, בואו. ובואו נהפוך את כל הסיפור. לשתות. ראיתם את הרעיון שהיה השבוע בידיעות, בידיעות ירושלים? התראיין אחד מראשי הלשכה של בגין, היה 45 שנים למהפך, והוא סיפר שכשבגין נבחר, אז זה היה הפתעה לכולם. גבירותיי ורבותיי, מהפך? 77. והמשטרה לא הייתה מוכנה לזה. לא שמו עליו שמירה בכלל, לא היה כלום, ומי ראיתי שסיפר את זה? אני לא זוכר. אלישע פלג. שהיה אחד מהשומרי ראש, שהגיע אליו מפקד, מנהל מוזיאון האצ"ל, והביא לו אקדח מהאצ"ל, מהתצוגה, תאבטח את בגין בינתיים, זה מה שיש לנו. ככה זה הנשק הראשון שיבטח את בגין כראש ממשלה. חברים, מלון המלך דוד מאחורינו, עצרנו פה רק לרגע לראות את הכניסה. שימו לב לשם המקורי. הכניסה ממאה מנדט, השם הרשמי באנגלית, השפה הרשמית, ובצדדים עברית וערבית, לעומת השם היום שאנחנו רואים למעלה בעברית. חברים, מלון המלך נראה לכם. אנחנו לצד השני. בואו. הכניסה המקורית, הכניסה כמו שהייתה, ככה נשארה. שאלנו... איפה החבלנים? אז המסעית עם הפורצים נוסעת ברחוב המלך קינג ג'ורג', כאן למעלה, פונה ברחוב לינקולן ומגיעה לכאן ונכנסת מכאן. המונית של החבלנים נסעה בטעות מסביב, ועצרו שם, שימו לב שבקצה העצים יש עץ ברוש, שם יש פנייה לרחוב, שם בפנייה הם מחכים. הם רוצים לראות מתי המסעית תגיע, והם יכנסו לפעולה. אבו ג'ילדה מחופש לערבי, שם בפינה, והוא כל הזמן הולך על הכביש, מסתכל, עוד לא הגיעו, וחוזר. הולך, מסתכל, וחוזר. השומר הבריטי שם בקצה המלון אומר, מי זה הערבי הזה שמסתובב פה בצורה מוזרה? והולך לבדוק אותו.
אבו ג'ילדה קולט שהבריטי מגיע, נכנס ונעלם, מתחבא בתוך הסמטה. כשהוא מתחבא שם, מה קורה? המסעית מגיעה ונכנסת פנימה. כשאבו ג'ילדה חוזר, המסעית כבר בפנים. הם לא יודעים שהחבר'ה הגיעו. הבריטים יורדים לשם ומתחיל קרב יריות. החבר'ה שלנו מול הבריטים. החבלנים שם שומעים יריות והם אומרים, רגע, יריות זה... לא טוב. אנחנו! והם טסים לכאן עם המונית. באותו רגע הפורצים יוצאים החוצה, מזנקים על המונית ואומרים, סע, סע, סע! והחבר'ה בורחים. כאן, שתי לוחמות שרצות לחנויות ומתקשרות למלון, 3345, תפנו את המלון, יש פצצה, טלפון לקונסוליה הצרפתית, תפתחו את החלונות שלא יהרסו לכם מההדף, וטלפון למערכת עיתון הפלסטיין פוסט, יש פצצה במלך דוד. המטרה היא לפנות את המלון, לא להרוג אנשים, אלא לפוצץ בניין. אבל, בתוך המלון, מפקד המלון, הגנרל שור, נותן הוראה, אף אחד לא יוצא החוצה, כולם לחדרים. ו-27 דקות אחר כך, בשעה 12:37 בדיוק, פיצוץ אדיר מחריד את ירושלים, וכל האגף הדרומי, איפה שעמדנו שם, האגף הדרומי של מלון המלך דוד, מתפוצץ. רבותיי, בפיצוץ הזה נהרגים 91 אנשים. שימו לב, תמונה צבעונית נדירה שצבעתי בעצמי בפוטושופ. יש היום תוכנות כאלה. 91 הרוגים, יהודים, בריטים וערבים. 17 יהודים נהרגים כאן. בתוכם יוליוס ג'ייקובס. הבית שלו לימים יהפוך להיות בית ראש הממשלה, שם יגור לוי אשכול, גולדה מאיר במטבח תכנס את כל ראשי המדינה ותהפוך את זה למטבחון. הוא היהודי הכי בכיר שנהרג כאן. יהודי אחד שלא נהרג, זה בחור בשם דוד רובוביץ'. אתם מכירים את השם רובוביץ'? בן דוד של הנחטף. דוד רובוביץ' יושב כאן, והוא יודע שעלולה להיות פעולה. למה? כי דוד רובוביץ' הוא מרגל של הלכי בתוך הבריטים. הוא מעביר את הידיעות ללכי, הלכי אומרים לו צפויה מתישהו פעולה במלך דוד, והוא מחליט להגיע לעבודה בידיעה שהוא עלול להיפגע, אבל שלא יהיה מצב שהוא לא יגיע ואנשים יתחילו לחשוש. ביום הפעולה הוא מגיע, ובמזל הוא עובד בחלק הצפוני ולא נפגע. אבל רבותיי, הפיצוץ הזה בעצם מפרק את תנועת המרי. ההגנה מתכחשת לתוצאות, 91 הרוגים, זה לא מה שרצינו, ותנועת המרי מתפרקת, ההגנה חוזרת להבלגה, האצ"ל יוצא לפעולה. מה עם כל המסמכים של הבן הסוכנות? המסמכים עפו להם באוויר ונעלמו. גם הנאום של מוסכנת? גם הנאום, לא קראו אותו, זה הדבר האחרון שעניין אותם. אתה מבין שאנחנו מקשיבים לך. אנחנו. מה הרעיון שמפקד מפנה את הפצצות, מפנה את האנשים? חברים, שנייה. זה מיתוסים, אז בואו. הם ראו שהאצל נכנס, הם לא הבינו שזה לא סתם התראה. אצל? הם ראו שערבי נכנסים, שמישהו נכנס פנימה. רוב האנשים היו בטוחים שיש פה ניסיון שוד פלילי כנגד המסעדה. פלילי? כן, ערבים נכנסו לשדוד את המסעדה, יש פה אחלה קופה. חברים, זה המלון המלך דוד. יקר. לראות שטרניק. איך היה החלוקה? היה פה גם אז מלון וגם המפקדה? החלק הדרומי כולו המפקדה, כל החלק המרכזי והצפוני מלון אזרחי לחלוטין. אנחנו רוצים רק לפגוע במפקדה. רבותיי, אני רגע עוצר וחוזר למטה, למתחם תחנת הרכבת. יאללה, בואו, לא, סתם, אנחנו נמשיך צפונה, אבל האצ"ל יוצא לפעולה, 30 באוקטובר 1946, פעולה ראשונה לפוצץ את הדבר הכי חשוב בירושלים, שהוא תחנת הרכבת.
לפגוע לבריטים בכלכלה, בבטן הרכה, יוצאים לפוצץ את תחנת הרכבת. מפקד הפעולה, קוראים לו הנרי. התוכנית היא חתן וכלה. בדרך לירח דבש, עם בידי חתן וכלה, יגיעו לשם עם מזוודה מלאה חומרי נפץ. ישימו את המזוודה, יוציאו שלט. זהירות פצצות בשלוש שפות, כמו שאנחנו אומרים. אין מטרה להרוג אנשים, יש מטרה לפוצץ בניין. ישימו שלט, כולם יברחו ונפוצץ את המקום. אנחנו באוקטובר, שלושה חודשים אחרי. זה יולי, 22 ביולי. אנחנו ב-29 באוקטובר כרגע. חברים, בעיה אחת קטנה. מי פה פעם הרים חומרי נפץ? אמרנו, יש פה כמה? יש. חומר נפץ זה דבר שהוא נורא כבד יחסית לגודל שלו. מי שזוכר שנות ה-90, ימי הפיגועים, היינו הולכים לקניון, מה שומר, שומר לא מנוסה, מה היה עושה לתיק? פותח ומחטט, נכון? שומר מנוסה, מאבטח מנוסה, מה היה עושה לתיק? שוקל אותו. כי אם היה שם משהו, זה היה כבד מדי. רבותיי, אם סבל ערבי שנמצא שם בתחנה ירים את המזוודה של החתן קלה, הוא יבין שוואו, בגדים לירח דבש זה לא. מטילי זהב, הלוואי. מה עושים? האצ"ל שם שם סבל מחופש, לוחם אצ"ל מחופש לסבל. התפקיד שלו, חתן קלה מגיעים, הוא ישר רץ, מרים את המזוודה, שם על הרציף, והכל טוב. בוקר הפעולה, באים להנרי הביתה, הנרי נעלם. לא נמצא, לא בבית, לא עונה לטלפונים, אין וי כחול בוואטסאפ, כלום. שולחים את אהרון על אופנוע, לך תבדוק שבתחנה הכל בסדר. אהרון לוחם, עולה על אופנוע, עושה סיבוב, חוזר, הכל בסדר. אומרים לאהרון, אהרון, תעשה סיבוב יותר לעומק. אהרון לוקח את חברה שלו על אופנוע, מכנים את האופנוע שם במתחם התחנה, עושים סיבוב רגלי, חוזרים ואומרים, הכל בסדר. יוצאים לדרך. ראשונה יוצאת מונית עם סבל, ערבי. אחריהם המונית עם חתן וכלה. והסבל מתמקם, החתן והכלה, 4:30 אחרי הצהריים, יורדים מהמונית, הסבל ישר מזנק עליהם, לוקח את המזוודה, הכל בסדר. אבל שם, סבל אמיתי של התחנה, אחד הסבלים הערבים, אומר, מי זה החדש הזה? הרגע הגיע, לוקח את העבודה, מה שהתחנת צעירות, קצת מה? ועומד בצד עצבני, מסתכל עליהם, עצבני כולו. ופתאום הוא רואה את האישה מוציאה מהמזוודה שלט בשלוש שפות, זהירות פצצה. הוא מיד מבין מה קורה וצועק לכולם מילה אחת, פאודה! אז היה פאזה, אבל אותו רעיון, התנפלות! וכל האנשים בתחנה שמבינים בדיוק מה קורה, מתנפלים על הלוחמים שלנו. עוד רגע הורגים אותם, עד שהסבל מבין, הסבל מחופש מבין שאין ברירה, הוא שולף את הנשק, ויורה שתי יריות באוויר. כולם בורחים מהם! רגע, שנייה. איפה הנרי, המפקד? מה קורה איתו? רבותיי, אני רוצה להכיר לכם את הנרי. תגידו שלום להנרי, או בשמו השני ינאי, או בשמו השלישי יחיאל, או בשמו הרביעי לא מוריץ, מוריץ כבר ריינולד. חברים, ינאי סגן מפקד הפעולה כאן, מפקד הפעולה שם, הוא מרגל בריטי בתוך האצ"ל. הוא שואל כאן מה הולכים לפוצץ, למה? כי הוא רוצה להודיע.
הוא עולה לשים מכתב אצל דבורה, דבורה מספרת, ינאי נכנס אליי הביתה, אמר משפט אחד, את הטלפון ומהר, מתקשר ואומר, תהיה פעולה, אולי במלך דוד, אני אודיע פרטים בקרוב, מנתק את הטלפון וחוזר לרכב. כאן, הוא מאבד את הנפצים. הוא לא מצליח להרוס את הפעולה, והבריטים אומרים, אף אחד לא יוצא החוצה. למה? כי אין כלום. כי אם באמת הייתה כאן פצצה, הוא היה מודיע לנו. רבותיי, כאן מתפוצץ. בפעולת הרכבת, שלושה חודשים אחר כך, ינאי מסגיר את הפעולה לבריטים. הוא אומר לבריטים, מחר האצ"ל מגיעים. באותו לילה הוא נוסע למצרים, משם לבלגיה, ונעלם. 4:30 לפנות בוקר, עשרות בריטים מקיפים את מתחם התחנה, מחכים לחבר'ה שלנו, עם נשקים, מוסווים, בעמדות, מחכים. 4:30. 5:30. 6:30. בבוקר. 7:30. והחיילים נרדמים בעמדות. 4:30 אחרי הצהריים נעצרת מונית, יוצאים חתן וכלה, מוציאים שלט זהירות פצצה, כולם מתנפלים עליהם, ואז הסבל המחופש יורה שתי יריות באוויר, כולם בורחים מהם, אבל מי התעורר מהיריות? השומרים. כל החיילים הבריטים. וכשהם יוצאים החוצה מתחילה עליהם אש תופת. ביד מגיעה מכונית המילוט, הם מזנקים למכונית ואומרים לנהג סע סע סע, והנהג אומר להם אני נוהג ביד אחת, והם אומרים לו מאיר תפסיק עם הדאונים שלך ותברח, והם לא מבינים שמאיר נהג מכונית המילוט נפצע. הוא חוטף שני כדורים ביד שמאל, הוא לא יכול להזיז את היד, הוא נוהג ביד אחת. הם כולם פורקים בימין משה, נעלמים, אבל הבריטים יודעים אחרי מי לעקוב. אחרי מי? מאיר. מאיר פיינשטיין, נהג מכונית המילוט. מאיר נתפס ביחד עם הבחורצ'יק השני שאיתו, דני. מאיר ודני נתפסים, נלקחים לבית החולים, שניהם פצועים, שניהם מחלימים, שניהם נידונים למוות. על מאיר שמעתם, נכון? על דני... לא. לא משה ברזני. הוא היה מרגל של ההגנה. הנה, הוא בא להרוס לי את הסיור. דני, שנות ה-80, יושבים בחול שני סוכני מוסד. באחת הפעולות, הם סיימו את הפעולה, הולכים למלון דרכים, מיטות קומותיים, למטה הבחורצ'יק שהוא יוצא הגנה, היום איש מוסד, למעלה איש מהאצל, יוצא אצל היום איש מוסד, ומדברים ביניהם חוויות, ובאמצע, האיש הגנה אומר לבחורצ'יק מהאצל, אבל איך השחלנו לכם את אזולאי? האיש מהאצל מזניק, מה? אזולאי היה שלכם? כי הלוחם השני, ביחד עם... עם מאיר פיינשטיין, נמצא אותו, יש כלל כזה, כשמדריך מחפש משהו, הוא עם הכל חוץ מי. רבותיי, דני אזולאי, בצילום כאן שהבריטים מצלמים אותו אחרי המעצר, דני אזולאי הוא לא סתם לוחם אצל, הוא חסיד, הוא מרגל של ההגנה בתוך האצל. ההגנה מתערבת לטובתו, גולדה רץ על הבריטים ואומרת להם, הבחור צ'יק הזה שלנו, אל תגעו בו, והבריטים ממתיקים את עונשו ממוות למאסר עולם, והוא ישתחרר עם קום המדינה. דני אזולאי השני מרגל של ההגנה. עשרות מרגלים עוד יש, אבל אני רץ איתכם לרגע חזרה למלחמת העולם השנייה, לכאן בהמשך הרחוב. בואו נמשיך ונגיע
אל מול ה-Hebrew Union College. יאללה, היינו. אף אחד... הם בדרך שער, נגיד אחר כך, נגיד אחר כך. את הפיצוץ בחלק הדרומי, בעצם מי עשה? הרי החבלנים לא הכניסו את החומר מאפס. הכניסו? למה לא הכניסו? הרי קדים היו בחוץ, אז ב... לא, לא. גם הבינות, הרכבת התפוצצה. הפצצה התפוצצה. מה קרה עם ינאי? ינאי ברח לבלגיה ונעלם. 47, שנת 1947, האצ"ל מזהה את ינאי שם בבלגיה. איך מזהים אותו? הם עוקבים אחרי דואר שהוא שולח לכל מיני אנשים, הם מבינים שהוא בבלגיה, הם אומרים בוא נעשה אזכרה לעולי הגרדום הראשון, שלמה בן יוסף, ינאי אולי יגיע ונוציא לפועל את גזר הדין. ומי מגיע לאזכרה? ינאי. והאצ"ל מצליח לחטוף אותו באיומי נשק, אבל כנראה שהוא עשה לעצמו רצועת ביטחון מה שנקרא, ואחרי המכונית של החוטפים מתחילה לדלוק מכונית משטרה בלגית, עד שהם מגיעים למבוי סתום ואין להם ברירה אלא לזרוק את הנשק לאיזה תעלת ביוב ולנסות לברוח. כולם נתפסים, והתירוץ שלהם, אנחנו היינו במחנות והוא היה שומר במחנות ובאנו לנקום בו, הבלגים אומרים להם, אנחנו יודעים בדיוק מי אתם, אנשי האצ"ל, את החשבונות שלכם אל תעשו כאן על אדמת בלגיה. הם נידונים למאסר, הם השתחררו רק עם קום המדינה. ינאי, אחרי יומיים, משתחרר. איך? אבל ינאי, ב-48, מזהים אותו שוב בבלגיה, ובאים לבגין ואומרים לו, זיהינו את הבוגד, רוצים להוציא לפועל את גזר הדין, ובגין אומר, אין יותר אצ"ל, יש צה"ל, ואם צה"ל ירצה, צה"ל יבצע. ומאותו יום, ינאי נעלם, ואף אחד לא יודע מה קרה איתו. יש אפילו עדויות שהוא עלה לארץ והתגייס לצה"ל, אבל אף אחד לא יודע מה קרה עם ינאי מאותו יום והלאה. הבחורצ'יק נעלם. אני רוצה לקחת אתכם, סליחה, למקום הזה, Hebrew Union College. מי שרוצה, בית מדרש לרבנים רפורמים כאן בארץ. מי ש... אני לא יודע אם יש פה מישהו רפורמי, אבל שווה פעם להיכנס לראות את הסידורים. חוויה מעניינת. את ה... כן, שייך לדבר הוא לא יותר ל... כן, זה קונסרבטיבי יותר. זה רפורמי. זה שני דברים שונים. אני יודע, אבל... המקום הזה גם לא... אוקיי, אבל... זה לא במסגרת ליל הרכבות? לא, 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 עולם אחר, עולם אחר. פעולה של האצ"ל, משהו אחר. רבותיי, את המקום הזה מקים נלסון גליק. נלסון גליק נולד בשנת 1900, בגיל 23 הוא כבר מוסמך להיות רב רפורמי, והוא עולה לכאן לארץ, הוא חובב תנ"ך, לומד ארכיאולוגיה, והוא מתחיל להיות ארכיאולוג כאן בארץ. הוא מתחיל לחפור, ההתמחות שלו, תקופת. אף אחד לא הקשיב לי, אה? כלום, אני מדבר לעצמי. חובב תנ"ך. חובב תנ"ך, ההתמחות שלו זה תקופת המקרא, והוא חופר מלא אתרים תנ"כיים כאן בארץ. הוא כל כך מפורסם וכל כך רציני שהוא אפילו יקבל שער בעיתון הטיים עם הכפייה הארכיאולוגית היפה. אבל נלסון הוא לא סתם. הוא עושה מה שנקרא סקר ארכיאולוגי, הוא הולך על גבי הגמל שלו ופשוט מסתכל על חרסים בשטח ואומר, פה צריך לחפור, פה לא. כולם צועקים עליו אז. אתם יודעים מה הארכיאולוגים עושים היום? סקר ארכיאולוגי, כמוהו. אבל אז כולם צועקים, מה זה השרלטנות הזאת? אבל פתאום נלסון יורד לסיני, הוא חופר את עבר הירדן, הוא חופר כאן, סליחה, אבל פתאום הוא יורד לסיני לחפור אתר חלקוליטי. כמה אלפי שנים לפני תקופת המקרא. עכשיו, מי שמבין בארכיאולוגיה יודע שתקופת המקרא וחלקוליטי, תקופת האבן,
שני דברים שונים, כאילו, נלסון, אתה מומחה למקרא, מה אתה עושה בימי החלקוליטים? מה זה קשור? על איזה שנים מדובר כשאתה חפירה? 1942. ואף אחד לא מבין למה נלסון הולך לאתר חלקוליטי. האמת, שפורסם הסיור הזה בפייסבוק, אני שיתפתי את זה בפייסבוק שלי, לחברים, תבואו, והיו שתי תמונות. נכון, עמית, שלחתי לו כמה תמונות, הוא בחר שתיים. אחת מהם, נלסון. חבר שלי הגיב שם, אבל מה אתה רוצה מנלסון גליק? מה אני רוצה? אז בוא נגיד מה אני רוצה מנלסון גליק. כי נלסון גליק הוא לא סתם ארכיאולוג. אחרי פרל הרבור, ארצות הברית מצטרפת למלחמה. ונלסון שנמצא כאן בארץ, מתקשר לשם, לארצות הברית, לארגון שנקרא ה-OSS. מתוך הארגון הזה צמח ה-CIA. בשביל שיהיה לנו סדר, בוא נקרא לזה ה-CIA. הוא מתקשר ל-CIA ואומר להם, תקשיבו, אני כאן בארץ ישראל, אני רוצה לעזור במאמץ המלחמתי. וה-CIA מגייס אותו. ונלסון הופך להיות סוכן CIA, מרגל כאן בארץ, שם קוד ביל 201. ונלסון עולה בדרגות והופך להיות ראש שירותי הביון האמריקאים בארץ. האמריקאים עובדים עם הבריטים, והבריטים נלחמים בסיני נגד הגרמנים, רומל וכו', אבל המודיעין הבריטי פונה לאמריקאים ואומר להם, יש מישהו שיכול ללכת בסיני ולמצוא נתיב בריחה במידה והבריטים, הצבא הבריטי יצטרך לסגת, צריך נתיב בריחה, זאת אומרת, איפה לעבור, שלא יהיה מצוקים וקניונים, שיהיה מים, יש לכם מישהו שיכול לעזור? והאמריקאים מתקשרים לנלסון ואומרים לו, רד לסיני. ונלסון יורד לחפור אתר חלקוליטי, הוא יורד למשימת מודיעין. כל הדוחות הארכיאולוגיים שלו הם דוחות מודיעיניים במסווה, שנשלחים מכאן ישירות ל-CIA, ושם יושבים מומחים של ה-CIA ומפענחים את המודיעין, והוא חוקר, וככה המודיעין האמריקאי יכול להעביר למודיעין הבריטי נתיב נסיגה עם נלסון גליק. כל אותו זמן הוא על תקן ראש המכון או משהו כזה? כל הזמן הוא ארכיאולוג. הוא גם רב. אז למה צריך להסתתר? למה להסתתר? מישהו שולט בו, זה הבריטים. לא קשור. הוא סוכן אמריקאי. זה בשביל הבריטים הוא עושה. אבל... מדבר הלובי. לא, הוא בסיני. חברים, האמריקאים מפעילים אותו כסוכן, גם לאמריקאים יש פה אינטרסים, הם לא מגלים לבריטים מהסוכנים שלהם, לך תדע מה יהיה מחר. כדאי שתחזיק מרגל כלשהו בשושו. ונלסון מעביר את כל הדברים, לשמחתנו, רומל נופל והבריטים לא צריכים לסגת. חברים, נלסון, ראש שירותי הריגול. כן. אבל הם לא צריכים לסגת, אין, הם לא צריכים את הדברים, והעסק נשאר בתוכנית. אבל אני חושב שבנסיגה הזאת, הם יקצו מקום להנהגת היישוב. תוכנית חיפה יש גם. יש אלה שהתבצרו ואלה ש... אגב, תוכנית חיפה, כולם מכירים? תוכנית חיפה, תוכנית של ההגנה, שבמקרה והנאצים מגיעים, כולם מתבצרים בכרמל, עושים מצדה בכרמל ונלחמים עד מוות. תוכנית חיפה של ההגנה. לא רבים יודעים שלאצ"ל הייתה תוכנית אחרת. לא בהר הבית, אבל ברובע היהודי, כשחידשו את החורבה לפני 12 שנה, חנכו אותה, למטה מצאו סליק וחיפשו של מי הסליק הזה, ואז קמו לוחמי האצ"ל ואמרו, לאצ"ל הייתה תוכנית שנקראה מצדה בירושלים. האצ"ל חשבו שבגלל שהנאצים הם נוצרים, הם לא יעיזו להפגיז את העיר העתיקה, האצ"ל תכננו להתבצר בעיר העתיקה ולהילחם עד מוות, ולפני 12 שנה מצאו את הסליק של האצ"ל של מצדה בירושלים. רבותיי, אני רץ איתכם לשנת 1900, מתחת לחורבה. כל
כל מלחמת השחרור רואה שהם לא השתמשו בו. כן, אנחנו יודעים על שלושה סליקים שהיו בחורבה, מצאנו אחד. לא ידעו עוד הרבה דברים. רבותיי, אני רץ איתכם לשנת 1956, ואני רוצה רגע לדבר על עוד סוג של בגידה. כי ראש העיר, איך קוראים לו? אגרון. אגרון, אגרונסקי, שיהיה אגרון, הוא רוצה להביא הצעת החלטה לבנות כאן Hebrew Union College. רגע, יש שם, במזרח העיר, נכון? לא, העיר המזרחית, ירושלים מחולקת, וה-Hebrew Union College, נלסון או הממשיכים שלו, רוצים לבנות כאן בעיר המערבית בישראל Hebrew Union College. כל הסיעות הדתיות והחרדיות בזעם פורשות מהקואליציה ואין לראש העיר רוב. מה הוא עושה? הוא פונה לאחד מהמזרחי, בחורצ'יק בשם רחמים קלנטר, ואומר לו, תצטרף אליי ואני אתן לך סגן ראש העיר והאחראי על מכירת תשמישי קדושה בירושלים. וקלנטר חוזר לקואליציה ומצביע בעד, וההחלטה להקים את ההיברו יוניון קולג' כאן מתקבלת על חודו של קול של רחמים קלנטר. ואם אתם רוצים, רחמים קלנטר עשה היסטוריה, ומאותו יום בגידה פוליטית מכונה בשם קלנטריזם. הנה רחמים. מה? זה כבר גולדפרב, זה... אבל עדיין היום קלנטריזם בזכות המקום הזה. חברים, הם עובדים יפה. חברים, בואו נלך לבית המלון הכי מפואר, וולד אוף היסטוריה, מלון פלס, שם. אביחי, הוא גם שיתף פעולה עם היהודים על זה שהוא היה יהודי? אני לא יודע שהוא מקים את היברויון.